קורה חברים, אנחנו פה בסרטון חדש על הטוקר. אז אני פה רוי, כן, איתי, תגיד שלום. מה קורה? כן, אנחנו פה הולכים ללמד אתכם קודם כל על המשחק. מי שרוצה להוריד את טוקר הוא רושם, הנה יש לכם את זה פה. כן, הוא פשוט רושם HEAD רווח SOCCER עולה לטוקר. וכן, פה יש לכם לדפדף, שפשוט אתם לוחצים פה שזה מראה לכם את כל האופציות. פה נגיד ארקייד, שאתם משחקים ככה מול אנשים. פה למשל זה טורנירים, שיש לך טורניר. כן, אנחנו היום הולכים לשחק בסורווייבר. כן, אנחנו נהיה כן. אז בואו נראה איך ילך. כרגע הכניסו לנו גול. הכנסתי גם וניצחתי. כן, אנחנו נעשה פה, ננסה להשיג כובע, נעשה מצחנות, ואז נעשה אולי איזה משהו. כן. בסורווייבר משיגים כובעים ואנשים, תלוי מה אתה עושה בסורווייבר. וזהו. ואנחנו נגדו נראית כמו אריה. הרבה חברים שלי מכנים אותו כהאריה. גם אותו ניצחנו חברים. אנחנו נגד הברזילאי. הכל בסדר, דודו. והאיש הבא שאני נגדו הוא... אני לא בטוח איזה מדינה זאת, אבל זה איש ממש טוב. הוא מבין האחרונים חברים. ותמיד הבין האחרונים האלה חזקים. אבל זה גם בין האחרונים שאנחנו זה אחד לפני האחרון. אז אנחנו נגד ישראל. ניצחנו גם אותו. סליחה ישראל, זה לא אישי נגדך. אנחנו פשוט רוצים לנצח בוא נראה אם היה לנו את הכובע הזה. טובים. זה הכובע הוא? כן, אז היה לנו כבר את הכובע הזה. כן, אנחנו נצא מהסורווייבר. אל תדאגו חברים, נגיד אני לוחץ כאן ועל DS זה ממשיך מאותה נקודה. לא צריך לדאוג חברים, לא מחק לנו כלום. חוץ מזה שהכניס
בוא ננצח אחד. שנפסיד לאחד. כן חברים, ניצחנו אותו. אוקיי חברים, כן, נראה לי שבארקייד כן חברים, נראה לי מה שאנחנו הולכים לעשות זה לנסות להשלים את זה. כן חברים, להשלים את שלושת אלה. בואו נתחיל. אני הולך לשחק בלי קפיצה. כן חברים, אנחנו פה מובילים. כן זה גול, אין לי פשוט מה לעשות על זה, אני פשוט בלי קפיצה. אין לי כלום מה לעשות על כדור למעלה. עשיתי טעות חברים. לא עשיתי טעות חברים. זה נראה קל אבל זה קשה. מה שאנחנו נעשה זה רק ננסה בלי המכה וזהו. ואז אני אראה לכם איזה אנשים יש לנו. ככה נסגור את הסרטון הזה. אם יש לנו מכה כנראה שניצחנו. הכל תלוי בזה. וניצחנו את זה חברים. כפי שאתם רואים התווסף לנו כאן מכה. חסרים לנו רק שני דברים. כן, טוב. האנשים שבעצם יש לנו זה אלה. אם תפתחו גוגל איך משיגים אנשים בעת סוקר, אתם תראו איך אפשר להשיג כל איש ואיש. כפי שאתם מבינים, מה שימנעול אין לנו, מה שזוהר יש לנו. כן חברים, אז זה היה הסרטון. מקווה יש לנו רק כמה שנהנתם. בקשות, תסמנו בלייק, תירשמו לערוץ, ותנו בסאב. כן, כן, כן. אז תכתבו בתגובות אם אתם רוצים שנעשה סרטונים על עוד משחקים. ומקווה שנהנתם. נוציא עוד סרטונים על סוקר, קלאש רויאל ועוד הרבה סרטונים. ויאללה ביי.